ירומס דף למעלה, למעלה, ארבע שורות מלמעלה. זוג ליגי מורה. אומה רובה. עוד אומו רבון. אין אב למצרי. יש חכמים אמרו שאין אב למצרי. לגוי אין אבא. זאת אומרת, אין קרבה משפחתית לאבא. איפה יודעים את זה? אין אב למצרי. לא יתאים במישהו בשטופי בזימה. זה לא יודיע. לא יודעים מי אבא שלו. בגלל שככה הם חיים, כמו בימות. אבל יודיע חיישינה. אלא אפילו זה יודיע למה לא חיישינה. למה? לא, למשל, הם היו בבית כלא. הם היו בבית כלא רק אבא והאימא. אז אין ספק מי אבא. אז לא יחשב למה, לא שני תאומים וטיפו אחר, אוי ונכל כל שתיים, וכל הספר, לא יכול לצים ולא ביימים. שמע מינו, אבקורי אבקי רחמון אלעזר, הלכסים ושר חמורים וצרם, ומצאת כבר עוד לא. מה עשו עם מה? אבקור כבר אותה, איזה דף? מה עושים עם החלים מדמוד עליהם? לא שם אני אוכל. מה עושים עם החלים מדמוד עליהם? איפה למטה? זה ששורק לפני הרחבות, כמו אמר. שם אחוזים, נכון, את זה למדנו. עומר מר. עומר מר. כן, את זה כבר למדנו. עומר מר, ויהי דבר השם, אל יוי משה נסלים ושם נזיבותו עם משכינה. שלישי סלבדים ויהיו בבקסי, הוא השיב את גבול ישראל מלבוי חמות עד ים הרוב כדבר השם. השדיבר ביד עבדו יוינו בן עמית הנובי. זאת אומרת שמה היה עוד דיבור של הקדוש ברוך הוא עם יוינו. ואנחנו אמרנו שבגלל שלא שמע פעם הראשונה, הקדוש ברוך הוא לא דיבר את זה יותר משני חזיונות, יותר משני פעמים. אמר רבי נה, על עסקי נינווה כה אמר. על העסקים של נינווה, הוא לא דיבר יותר מפעמיים. אבל הדברים אחרים כן. אבל אנחנו בריצו קומה, אוכי קומה, כדבר השם השני ביד עבדי הנביא. בשם שנפח לנינווה נראה לטובה, כך בימי ירובעם בן יואש, נפח להם לישראל לטובה, לישראל ברוע לטובה. אנחנו מריצים כומר. כדבר השם אשר דיבר ביד עבדו, כשם שנפח לנינווה מרוע לטובה, כך בימי ירובעם בן יואש, נפח להם לישראל מרוע לטובה. זאת אומרת, נפח לגזר דין, וממילא, הקדוש ברוך הוא הציל אותם מיד מלכי הגויים. לא שמע. גר שהיה, חוזרים לשאלה הקודמת, האם גר שברור מאבא שלו הוא מיוחס אחרי אבא שלו או לא? גר שהיה לידתו בקדושה ואורתו שלו בקדושה, אורתו שלו בקדושה ולידתו בקדושה, אז הדין יש לו יישאר, יש לו יישאר, זאת אומרת יש לו מדרבון יישאר קרבת המשפחה, האם, ואין לו שאיר אב, קיצר. נוסח הוא יצא מן האם, אם הוא נשא את אחותו מן האם שנולדה לפניו, או יויצי. מן האב יקיים, אבל אם, כן, אחות האב מן האם, זאת אומרת, דודה שלו מצד האמא, מצד האבא, יויצי. אומרת, למדנו, מן האב יקיים, אחות האם מן האם, יויצי. מן האב, רמי רומר יויצי, חומר יקיים, שרמי רומר, כל הרבה שהיא משום שער האם, אם היא קרובה או משום האב, יויצי. משום האב יקיים, זאת אומרת, ערבה וגוי, ערבה מן האב, וכן, אם זה משום האב, יקיים, אין שום בעיה, למה? כי אין התייחסות של הגוי על האבא שלו, אבא לא רלוונטי, האבא לא מעניין, לא מעניין מי הוא, אבל כן מעניין מי האמא, אמות ובי שסוך יהיו. מי הגוי הזה, שהאח שלו התגייר, אמות ובי שסוך יהיו, מאמו ובי שסוך יהיו, הוא שם כל היום אותו מפריד. לישוי יש עצר, אנחנו בדף צדיק חת עמוד בין. דוגמה ראשונה, כל ישראל מנהיים. כן. זה מובן, מה התשובה השנייה? אחותו מנהר. אחות האב מנהיים, מה זה אחות האב מנהיים? תושמע, נתחיל שמה? לא. איפה אתה אוכל? תושמע גר שהיה? תושמע היה דוגמה ראשונה, נכון? נכון, הלאה, דוגמה שנייה. דוגמה שנייה, מה זה אחות האב מנהיים? אחות, אחות האם מנהיים. לא, האב מנהם, אחות, כן, אם אחות, אם הוא נשא את מי?
אחות האב, אחות של האבא מן האם, כלומר הדודה שלו מצד האמא של האבא. וקודם זה היה אחות. רגע, הדודה, הדודה מצד האמא של האבא. דודה מצד, אחות האב, הוא נשא את האחות של האבא, אחות של האבא, אחות של האבא, מן האם. זאת אומרת, האמא, האמא של האבא שלו, האמא של האבא. אחות האב מן אותו אם. דודה שלו, כן? דודה שלו רק מהאבא, האמא של האבא. היא דודה מצד האמא של האבא. דרך שם היא דודה. האבא היה לו, היה לו מה? בן, והבן הזה התחתן עם אישה אחר, עם אישה, כן? עכשיו, אז אשתו היא נקראת דודה מן האבא, יויצי. זאת אומרת שאחרי האבא גם מתייחסים מן האב יקיים, אחו ישראל מן האב יויצי, אם היא אחות האם מן האב. מה מה? מן האב יקיים. מן האב, גם מצד אחד. כי חייס של גוי מן האבא זה לא חייס. אחות האם מן האב יויצי, מן האב. אם זה מאבא, רמי רומר, ידוח רומר יקיים. שואל רמי רומר, כל ערבה שהיא משום שאר האב, זאת אומרת, כל קרובה שהיא מהאימא, יויצי. משום האב יקיים, למה? כי קרובת משפחה בגויים, על ידי האבא, האבא לא רלוונטי. האבא לא רלוונטי. אז למה יויצי? לכן אסור להם, מה? אז למה חכומים יקיים? משום האב יקיים, כתוב. כי זה לא נקרא קרוב משפחה. אומרת המשנה, אומרת הגמרא, אומרת מה השיטה של רמי? שהאבא הוא לא נקרא, לא מיוחס אחרי הילד, והאימא כן. זה אצל גויים, נכון? כן, אומרת הגמרא. מה החכמים אומרים? מה? למה החכמים אומרים יקיים? עוד פעם, לפי תנקמה לא יקיים, לפי רחום יקיים, למה? כי רב מאיר סובר. לא, זה רב מאיר. רב מאיר אומר מה? כל ערווה שהיא משום האם. שער האם, כן. שגוי נולד רק מהאימא ולא מהאבא. ואם הוא קרוב משפחה מהאימא, יויצי. אבל אם זה מצד האבא, יקיים. כן, הפוך. לא הפוך, ככה. רב מאיר סובר משום האב, יקיים. משום האימא, לא יקיים. כלומר, האימא זה משפחולוגיה. האבא זה לא משפחולוגיה. רגע. רבי אומר יוצא כתוב, ואחרי זה הוא מסביר. רבי אומר יוצא. על מה הוא יוצא? בקרובה מהאימא. נראה רגע. מן האב, רבי אומר יוצא, ואחרי זה הוא מסביר שמשום אב יקיים. רגע. אולי בסדר. זה אחות האם, לא. יעקב חוטאים, יעקב חוטאים, יעקב חוטאים, יעקב לא נחשב, זה הכל. ומותר באיש את החיר. למה חכומים פה נתפסו לקיים? בגלל שהם סוברים שקרובה שקרובה מהאימא, קרובה מאבא וגוי, זה לא... כן, זה לא קרובה. זה מתחיל אחוי סוהים. מנה, אחותאים. אם היא אחותאים, מן האב, כן? מן האב זה לא קרובה. למה היחס של האמא פה לא נתפס? לא, כי זה דרך האב. זה דרך האב. זה האחות של האמא, דרך האב, זה כאילו לא אחות של האמא. האבא לא עושה משפחולוגיה, אמא עושה משפחולוגיה. כן. נכון. למה אחרי זה? לא. הפוך, לפי רב מאיר. לפי רב מאיר. עוד פעם, לפי רב מאיר. למה יועצי? מה בגלל שמה? אם זה מן האב, מה אכפת לך? יש צד, מה שהיא אומרת, כי יש צד. אז אתה כן מתייחס אליו או לא? לפי רב מאיר, כן. אומרת הגמרא, מותר באשת אחיו ואשת אחי אביו, ושאר כל הארעי מתורסו, לעשו אשת אב. אומרת הגמרא, נוסו אישה וביתו, אם הוא נשא אישה וביתה,
כל יש אחס ומוית יחס. אבל כתחיל לא יתמץ. מית אשתו מותר בחמותו. אם את אשתו מותר בחמותו, למה? אפילו שמה ישראל אסור בחמותו אפילו אחרי מות אשתו, אבל בגירות זה אחרת. השמיגה אסורה לעולם. כן? השמיגה בנורמלי אסורה לעולם, אבל במקרה כזה שהוא גוי לא אסור את השמיגה לעולם. אם כזה טונה, אוסרו בחמויסי, יש אומרים שלו שכן גזרו. טונה מיאז, מותר באשת אוכים, מותר באשת אחים, מה אליו ונוס ואוכים שוגר. אז רואים שמה שנגד רב שישס. אומרת הגמור, זה לא עושה כשהוא היו את כחובים. אם ככה, מה אלה ממרה? אומרת הגמור, הייתי אומר, מה עולה תאים אליזו כשהוא אוהב את כחובים? כשהוא אוהב את כחובים, אותו כשהוא גר, קומה שלו. הייתי חושב שמה, ליגזו כשהוא אוהב את כחובים, אותו כשהוא גר, קומה שלו. אומר מה? מה קומה שלו שמה? קומה שלו שמה, לא חוששים שמה, כן, הייתי אומר שליגזו כשהוא אוהב את כחובים, אותו כשהוא גר, לא גזרים. אוהב את כחובים. כשהאחות בגבוי? מה? שאח עוד גוי? שאח עוד גוי. מה שמלן? שמה? הייתי אומר שגם, אם תתיר אז גם אחרי שהתגיירה אם יתחתן, אם הוא יתחתן, אם היא קרובה שלו אחרי שהתגייר, גם כן מותר, כלומר שלו שלא חוששים. ואם הוא היה גוי, אז מותר. ואם הוא התגייר זה בעיה. אומר מה, נוסע איש וביתו כונס אחת. אומר מה, נסע אישה וביתה, כונס אחת. אם אדם נסע אישה וביתה, כונס אחת. כלומר, הוא לא יכול להתחתן עם שתיהם. או עם זאת, או עם זאת. אם זה היה בישראל, אז כל המשפחה אסורה לו. למה? כי הוא אסר את כולם. אבל בגוי מותר. כן? ומויצי אחז, נתחיל לו איתנוס. אשתה הפוקי מפיק, נתחיל למבוא. מה החידוש של המשטר, של הגמרא? אם אתה אומר שמה שאם הוא אפילו התחתן בדיעבד, מוציא, אי אפשר לחיות עם בת ואחותה. גם שהם היו קרובים שלו מלפני שהתגייר. בת ואחותה, אישה וביתה. אז אומרת הגתחיל, רואה? אומרת הגמור, אוסם קוי ואוכי קומה. אך דום רבונום יקיים, אוסם קוי ואוכי קומה. אך דום רבונום, מה שחכמים יקיים, הגתחיל אלו יתנועס. מה שחכמים אמרו, אך דום רבונום יקיים, אבל בכל זאת, הגתחיל אלו יתנועס. זה בכלל לא על זה מובן. כן, על מה? אלא מה? על ההלכה אחרת. כן. איפה שכתוב יקיים, לא על הדין הזה. כן. אבל למה לא אומרים לו שהראשונה יתפוס והשנייה? למה אחס מהם איזה שהוא רוצה? לבית שמי קרדים שתי מותרות לו. שתי מותרות לו, כי אין קרבה בגוי. אבל חזל אמרו, זה לא לעניין. הוא יחכה עם שתי נשים, אמא ובת, אמא ואחות וכו'. אז לכן מדי רבון אמרו שלא יישא, אבל בעצם מי קרדים צריך להיות מותר. מית אשתו מותר וחמתו ואיקי דמאסי שעושה בחמיסה. אומרת הגמור, יכול לקרב בשמול ויכול לקרב בקימי. מן דה עושה גם שבועות אומר חמוי סלח המסיג סולקן וגם הגיע גוזו ברבונו מן דה שורי מי שמתיר את החמותו של הגר אחרי מתת אשתו גם הגיל את אומר סלח המסיג כל השלי סורי וגם הגר לא גוזו ברבונו מן דה אומר שמה ומן דה שורי גרב הקיבל לא אומר חמוי סלח המסיג הוא צובר שחמותו לחם איתה כל השלי סורי וגם הגר לא גוזו ברבונו זאת אומרת זה חלש, מה זה חלש? יש דבר כזה חלש? רבי יעקב, שמעת פעם כזה דבר חלש? חלש. איסור חלש. הוא אמר שהרמזור אדום... באפולה אומרים ש... שואלים למה אוטובוסים מתחילים בארבע אחרי צהריים, זה שבת חלש. שבת חלש. אבל פה כן יש דין חלש. אז גם... מה? אז מה קשור? שאין דינו בסדר, כמו שהייתה, אשתו בחיים. או, אז רק איסור, זה לא. אז לכן... לכן לא גזרו. זה איסור לאו, לא איסור דורייסי. גם הגר לגוזו ברבון. ידוע שאחד מגדולי ישראל הוא ברך על משהו שהכל נהיה מדברו. בטעות, היה צריך לברך על זה בורא כלי אדמה. הוא ברך שהכל נהיה מדברו. יצא. יצא. הוא התעלף. העירו אותו ואמרו לו, מה טעית? כתוב את כולם ברך שהכל נהיה מדברו יצא. אז הוא אמר, יצא זה בדיעבד. אני נהייתי בן אדם שזה בדיעבד, התעלף שוב. אז יש אנשים כאלה. והרב מבריסק פעם, הרב מבריסק פעם שיחק בחתיכה של חוט כזה של אבטיח. יש אבטיח גדול כזה שגודל מדי הרבה. אז יש לו סיבים לבנים.
הרב מבריס שיחק בסיבים, ביד, סעודת שבת, אחרי הסעודה. פתאום הוא שם במה שעושה, החביר לגמרי. אז הרבנית ראתה מה שקורה, מיד שאלה הרב, איזה ברכה עושים על זה? על מה? על הסיבים האלה, איזה ברכה עושים על זה? הניח דעתו. כלומר, אם ככה הם אוכלים את זה, אז זה לא מוקצה. אז זה לא מוקצה. אומרת המשנה. אדון, מה מתחלף בדבר מאוד מעניין? שבוע לימדתי ילדים, שבוע שבוע מוקצה, יוצא מאוד יפה. יש דברים בחיי היום שלנו שמתחלפים מאוד מהר. למשל, מצלמה רגילה, למה היא מוקצה? מחמת גופו או מחמת חסרון כיס? תלוי איזה, לפני 15 שנה המצלמה הייתה מוקצה מחמת מלאכתו לאיסור, היא לא הייתה שווה כל כך הרבה. אחד הנקודות עם הפילים, עם המצלמה ב-30 שקל, כלומר זה לא כל כך יקר. לא, המצלמות לא זוכרות, המצלמות של פעם הפשוטות ב-10 שקל קורא לפיל. כן, כלומר המצלמה לא היה אותך משהו יקר, אז זה מלאכת לאיסו. היום כל המצלמות, החלק החזק שלהם זה החבל הכסף, חסרון כיס, 1,000 שקל, 500 שקל, כל מצלמה מתחילה בהרבה כסף, אז התחלק. לעומת זה פלאפון הפוך, פלאפון לפני 10 שנים הוא היה מוקצה מחמל חסרון כיס, היום כל ילד מחזיק פלאפון, אז זה הפך להיות מלאכת לאיסו. אז זה התהפך, זה נהיה מלאכת לאיסו. הרב קורץ, תתמום, אומר את המשנה, תן לי לנהל את השיעור, חומש נושי. אנחנו במשנה ודף צדיק חטא מודה. חמש נשים אבותיי, חדר לידה מעובב, בלגן גדול, מה קרה? התערבבו הבלדות. אם היה את המקל של חלב היה יכולים לעשות סדר בעניין, אבל אין את המקל של חלב. התערבבו חמישה ילדים, חמישה נשים נכנסו לחדר לידה ביחד ונולדו לכולם ילדים, נגיד בנים, ועכשיו המיילדת לא שמה שמות על הילדים. מה? הם גדלו ככה. מעניין מי גידלה את מי. אהרון, יש פה סיפור. סיפור דרמטי. סיפור דרמטי. צדיק חטא מודה. חמש ילודים, לא יודעים הילד שלי. שבע לידות ב-10 דקות. בבתים. ברוך השם. אז עכשיו צריך לעשות חשבון. 10 דקות לפי זה בשנה כמה נולדים בבני ברק. לא, לפי זה בשעה קודם. עומד למשנה. לא קיבי שתי. חומש לא, זה נקרא סטטיסטיקה. נכון? אנחנו עושים סטטיסטיקה. תלוי איזה שעה תופסים. עומד למשנה. נו, רבותיי. רב אהרון. רק בייחוד. הרב זייבל, רוצים להמשיך. ומה דעות עשר? חמש נשים. זה לא הסטטיסטיקה נכונה. נו, רבותיי, חמש נשים שנתערבבו לו יותר. חמש נשים התערבבו הבלודות. הגדילו את הערובת. ומה, ונשאו נשים ומתו. סיפור בתוך סיפור. מי מת? האנשים האלה, החמישה האלה, כן, האנשים מתו. הילדים האלה גדלו, עכשיו הם התחתנו ועכשיו הם מתו, כולם בלי ילדים. רגע, לא לזה עיקרון. סיפור. לא, למה? זה רק איזה סיפור. כל ילד פה הוא כושר לגמרי. לא כל שלושים ועשו פה, מה בסדר? אבל עכשיו אני חושב לא היה. זה לא כל ועשו. שלא יודעים מי אבא, לא? או לא יודעים מי האמא. מי שלא יודעים מי אבא זה הסופי. כן, זה שטוקי הסופי. שטוקי.
נשים. כל החמש נשים ילדו בנים זכרים למזל טוב. עכשיו החמישה האלה התערבבו ועברו עוד שנים, כולם התחתנו למזל טוב, כמו החיים, כולם התחתנו למזל טוב, ועכשיו כולם מתו, כל החמש מתו, עכשיו צריכים לאף אחד לילדים. מה הבעיה? הבעיה היא שכל אחד אנחנו חוששים שאם אתה תבוא לייבם, אולי הראשון אחד יכול לייבם, אבל השני לא יכול לייבם. מדוע לא יכול לייבם? בגלל שיכול להיות שהוא פוגע, הוא פוגע במה? אולי זה לא זקוקתו, והוא פוגע באחרת. הוא מת, הוא פסי. ארבעה חוצים לאחד. כן. חשיבו לו שם. הגברים כולם מתו. אז מי יכול להוציא? יש לכל אישה בן אחד. ודאי שלו. אני לא מבין. אני לא מבין. ארבעה חוצים עוברת למשטח. זה לא כל... ארבעה, רגע. הוא מתו. ארבור חויצים לאחס. לכל אחד זה סיפור כזה, עוד פעם. יש לכל אחד מהארבע, מהחמש הספיקס האלה, לכל אחד יש לו אחים, לא אח אחד, ארבע אחים. ארבע אחים, חמש אחים. אז לכן, ארבעה של אח אחד חולצים לאחד, ארבעה מהוודאים חולצים לאחד, ואחד מייבם אותה, רק אחד מייבם אותה, למה? כי פה ודאי, כן? ארבע אנחנו פותחים על ידי חליצה, כל אחד מהם עושים את זה. כן, ארבע אחים שלו חולצים ואחת מייבם, כל אחד מצטרף באחד הזה, ואחת מייבם אותה. לכל אישה, לכל אישה, לכל אישה, לכל אישה, לכל אישה, הוא שלושה, לא, פעם ארבעה, פעם שלושה, לא, לא, חליצה זה ארבע. לא, אני כתוב בה. אגב, זה לאחד. נבר אותה. הוא בשלושה, מה זה הוא בשלושה? לא, במקרה שהוא... מקרה חדש? רגע. הוא המשך של אותו מקרה. או אותו מקרה. אותו מקרה. היה ארבע, היה חמש. זה לא קרה, קרה. אמרתי לך, זה יורד. ראשון ארבע. כן, ראשון ארבע, אחד, שתיים, לאחד. אז מסכם את המשפט, זה ארבע חליצות ואיבוד לכל אחד ואחד, זה הסיכום של המשפט. אנחנו חייבים לפתור את כל אחד ואחד שהיא תצא מכל המשפחות. כן, מכל אחד, מכל אחד. אולי לא כתוב לכל אחד. אלא. מכל אחד. מכל אחד, מכל אחד. ארבעה חולצים, לאחד. זה הראשון. נכון, ארבעה אחים של מה? של אף הראשון. בדיוק, זה הסיכום. ארבע חליצות? ארבע חליצות, כל אחד. לא, רק בראשון. ארבעה מכל התערוכות. וכל אחד יש לו אחים. אנחנו כעת רוצים לפתור על הלכה. מה עושים? לקבל את חליצה מכל מכל הארבע אחים, לקבל את זה אחד, יכול להיאמר אותם. למה לא כעת במצווה? לא, למה לא? אולי באמת אנחנו כעת במצווה. אחד חלקי חמש במצווה. לא, אין איסור. אם הוא הבעל, אם הוא החמתי, יש מצווה. אם הוא לא החמתי, הוא לא יחתן עם אישה. אה, היא זקוקה לאיבום? היא כבר לא זקוקה לאיבום, כי ארבע זקוקה לאיבום. מזה נגמר העולם. איך כל הארבע האלה לא יכולים? איך? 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 איך
נכון. השם אלוהים בחדר. מי זה החוקי? איך? רגע, עוד פעם, עשו ארבעה אחרים, ארבעה אחרים. אני בשלושה, רבותיי, תנו להסביר את המשנה. מה יש לנו? אלוהים, יכול להיות שקט? הרב אלוהים, רוצים להסביר. יש חמישה הגברים, שהגברים האלה לא ברור מי הם. לא ברור מי הם, מי האחים שלהם. כל אחד יכול להיות אחד מכל חמש משפחות. עצרו לי כאן, אנחנו באמצע משנה קשה. חמישה משפחות התערבבו. לכל אחד יש אח אחד שהתחתן ומת בלי ילדים. עכשיו אשתו של האח הזה היא זקוקה ליבום, זה ברור, כי בעלה מת בלי ילדים. עכשיו השאלה, מי הוא המאבד? מי האח האמיתי של המנוח? מה עושים? ארבע משפחות, כל אחת עושה חליצה. ממילא בצורה הזאת היא נפטרת, שאם היא זקוקה ליבום לאחד המשפחות, כך היא נפטרה, נפטרה חליצה. והאח החמישי, כלומר משפחה מספר חמש, יכולה לעשות איבום. מדוע איבום? כיוון שמבן השם. פשוט. רגע, עוד פעם, יש חמש משפחות. החמש, אני מרגיש בכנסת, חמש משפחות, חמש משפחות שהתערבבו, ארבע, חמש אחים התערבבו, מתה האישה, מתו כל החמישה, מתו כל הגברים, ועכשיו השאלה היא מי עושה את האיבור. אנחנו הרי לא יודעים מי האח שלהם. אז כל אחת מהן תעבור ארבע חליצות ואיבור אחד, או לפחות הראשונה. ארבע חליצות, כולם, כולם, נכון, ארבע חליצות כדי לפתור מארבע משפחות ואיבום אחד. למה? זה שאיבום חוזר לחלל, הוא אח שלו. אבל זה שאיבום חוזר לאח שנייה, הוא בשלושה. ארבעה חוצים לאחד ואחד מייבם אותו. עכשיו אחרי זה, הוא זה שהתחתן עם האלמנה, ושלושה מאחרים חוצים לאחד ואחד מייבם. אחרי זה מה? נמצאו ארבעה חליצות ליבום אחד לכל אחד, ואחד כל אחד תעבור ארבע חליצות, כלומר ניתוקי קשר מארבע משפחות ויבום אחד, לקיים את המצווה. אומרת הגמרא, דווקא מיך לצפות היבום, דווקא לחלוץ ואחרי זה לימם. אבו, דווקא מיך לצפות היבום, אבו יבוא שלו, ותופו גם ליבום אל השוק. למה לא עושים, הגמרא מסבירה את המשטר, למה לא יעשה קודם יבום? הראשון שיעשה יבום, אחרי זה אבו יעשו חליצה. הוא לא יכול, אולי זה לא שלו, והוא פוגע ביבמה בשוק. יבמה לא יכולה להתחתן עם אדם זר, אז אם כל היחסות האיבור זה אדם זר. זקוקה, זקוקה לאיבור. אומרת הגמרא, מה היו בשלושה חולצים לאחד? אומרת הגמרא, לא יקבל להם יוכל לכולו, אל תגיד שחד יבם את כולם. למה? אלו כל אחד וחד וחד וחד, למה? דימרם ישרה מלדידי, אולי באמת לכל אחד יהיה, אנחנו יכולים לחלום, תמיד טוב לחלום דברים טובים. כשאנחנו רואים ברון, אנחנו רוצים לחלום בטוב, הזיות, בסוף הזיות. אמר רש"י, בסוף אומר שיש אופציה הגיבור עכשיו אומר, זה מה שהוא אומר עכשיו, בסוף האחים, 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 האחים,
נכון. כל אחד מסיבה אחרת. שואלת הגמרא, למה לא נעשה שבמשפחה אחת יאהבו את כולם? מה רע שבמשפחה אחת יאהבו את כולם? אח אחד, אח אחד מתוך כל הקבוצה יאהב את כולם, מה רע? למה מכל משפחה אחד עושה עיבור? סתם, פרקטי. למה לא פרקטי? אפשר לעשות חמש חליצות ולשחרר אותם. זה נכון, זה באמת אפשר. אבל למה אחד? ככה ודאי אחד עושה עיבור. ככה ודאי. אבל זה לא בטוח עיבור, זה על ספק. לא, יש לסחרר כל החמש. למה? למה אמרנו שמכל משפחה נבחר נציג אחד להביא? אתמול הייתי בשבע ברכות ואחד הסביר מה זה NLP, פסיכולוגיה. מה זה NLP? מסבירים לאדם מה הבעיה שלך. אתה חייב 100,000 שקל? בגלל זה אתה לא מתפקד? בוא תדמיין שיש לך מיליון, אתה מוכן לדמיין? ושכנעים אותו יש לך מיליון, ועכשיו תתחיל לתפקד כמו אחד שיש לו מיליון. אז פה אנחנו עושים NLP, כלומר, יש צד לדמיין. רגע, האנשים, נכון, האנשים עדיין עשו. זה סיכומו של דבר. אז לא, אתה לא מוכן לשמוע מה NLP קשור לפה. יש פה חמישה אחים. אנחנו רוצים שהוא ידמיין שמדברים בעוד 20 שנה אנשים ידברו על האירוע. מה יגידו? יגידו סייעתא דשמיא, חמישה משפחות איבדו, ויש צד, איזה מקובל אמר שכל אחד איבד את זאת שלו. לדמיין שזה בסדר, אבל כמו שאתה לא יודע, אם אחד ייאבם את כולם, אתה ודאי תגיד שאם ארבע הוא התחתן סתם לא לעניין. אם אתה, לכן אנחנו, מכל משפחה יש נציג שמייבם. ואנחנו מדמיינים, זה לא בטוח בכלל. יכול להיות שאף אחד לא התחתן את המחור. ארון, תחשוב, זה לא נכון, אבל אם ארון התחתן סתם. זה ברור שלקח על ארון. חמש ביתות, יותר חשוב מי. NLP, אנחנו רוצים לדמיין שכל החמש היו חייה למטרה. אם מאחותו זה בעיה קשה. החוץ מעלה משנה חדשה. מה הבעיה? אומרת הגמרא. ארון, הרב קורץ אומר, שימו לב, שאף אחד מהם לא נשוי לאחותו. אם אחד מהם יתחתן עם אחותו של אחד החמש... יואי, יואי, לא נדבר על אחותו. למה? בגלל שזה הפק איך עשו גם. נכון. לא, אבל זה לא מתחתן את התחתנו. יכול להיות אופן, שהם יתחתן. לא, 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 לא. אחרי סמינה. היה אסור. כל אחד שיחות של אחד מהחמישה לא ירשו לו להתחתן. אחרי סמינה, אחרי סמינה. אתה לא יכול להתחתן. הוא אומר שזה אח של האח, מנהל. לא. לא יכול להיות, אם הם רושים להם להתחתן. טוב, הלאה רבותיי. אומרת הגמרא, מה היו שלושה חוצים לאחד? לא יודע, אלא אחד לכולו, אלא כל אחד, דים לו וצרה מדידי, תונו רבונו. תונו רבונו. מקצוץ המאחים, מקצוץ משאין המאחים, מאחים חודשי שאין אחים מיימים, מה יקרומר? אומר זה מקצוצו, אחי מן האב. חלק הם אחי מן האב, ומקצוצו אחי מן האב. אחי מן האב, חולצים, ואחרים, ואחי מן האב מימים. למה אחי מן האב? אחי מן האב, שהם רק אחי מהאימא, אז הם חולצים. למה, מה פתאום חולצים? הם חולצים לכולם, למה? למה באימא לא? אחי מן האב חולצים? למדנו. למה? למדנו? מה? כי זה סופי. מה? אמרו, אבסבתא, למדנו? כן, למדנו. שעוד פעם אין שום בעיה. רגע, אומר אבסבתא, אורי קומה. אומרת לגמרי, כסתם כהנים או כסתם שאינם כהנים? כהנים, חולצים, שאינם כהנים, יבים. אם חלק מהאחים, חלק מהמשפחות היו כהנים, חלק לא כהנים, אז כהנים חולצים, שאינם יבים. מקצוע זו כהנים, מקצוע זו אחי מנהים, אלו ואלו חולצים ולא מיימים. אבל מי שתקע יכולה להיות בחולצים, לא מיימים. נכון, נכון.
אומרת הגמרא, לא נורא, בוא נו, יש חולץ לאמא מספק, יש חולץ לאמא מספק, לאחותו מספק, לביתו מספק, כיצד. טוב, זה כבר סוגיה קשה, אנחנו מלווים לו דקה, ובחר אנחנו נכנס לסוגיה הזאת. בואי...